ערב טוב, יאיר. אהלן, אהלן, ערב טוב, מה המצב רם? ערב טוב. טוב, קודם כל, שלום לכולם, ברוכים הבאים. ראשון פרסום מארח בפעם הראשונה. אם יהיו לנו קצת תקלות טכניות, מקווה שתקבלו את זה בהבנה. זו פעם ראשונה שאנחנו עושים את זה, ומקווים שזה ילך חלק. הפעם החלטנו בימי ראשון הפרסום הקרובים לארח מאמני מחירות ויועצים עסקיים. הערב אנחנו עם יאיר הלל, יאיר הלל שהוא בן 32, נכון? שריינת לי, 36. סליחה, בן 36, מאמן מחירות לבעלי עסקים, התחיל את דרכו המקצועית ב-AIG, נכון? אחר כך האקר U, ובסוף סיימת, לפני שיצאת לעצמאות, היית סמנכ"ל מחירות בחברת e-commerce, שעוסקת בתחום הקוסמטיקה. באמת. אוקיי, קודם כל תודה שהסכמת, תודה על ההיענות. תודה על ההזמנה. אני שמח שאתה פה איתי, ובוא ניתן בראש. בוא תספר לנו קצת על עצמך, מי אתה, מה אתה, ואיך הגעת לאן שהגעת כרגע. יאללה, מגניב, אז קודם כל כיף להיות פה, תודה על ההזמנה. מקווה שככה זה יהיה ערך ממש ממש גדול שאוכל להביא לחבר'ה פה בקבוצה. אני את הדרך שהתחלתי ב-2010 די במקרה, וכל הדברים הטובים שקרו לי בחיים קרו לי די במקרה. השתחררתי מקבע, והתחלתי ככה, יצאתי לאיזה חופשה בטבריה עם החבר'ה, ולפני זה התחלתי לשלוח קורות חיים, ומה שנתפס זה מרכז הערכה, התקשרו אליי ב-AIG, בוא למרכז הערכה, לא היה לי מושג מה זה אומר מרכז הערכה, לא היה לי מושג מה זה מחירות, לא ידעתי אם אני טוב בזה, לא טוב בזה, אוהב או לא, והגעתי, עברתי והתחלתי לעבוד. וכבר ב-AIG יש דבר שנקרא אפרוחיה, מה שנקרא המתלמדים הראשונים, באים וכולם ככה נותנים להם את התחושה שהם רק מתחילים צעירים מה שנקרא, ומהרגע הראשון הבנתי שזה אני. מהרגע ששמתי בעצם את האוזניות על האוזניים, התחלתי לדבר, הבנתי שזה אני. ומשם, זה היה בית ספר הראשון שלי למחירות. מה זה אומר מחירות? זה מחירות מאוד מאוד חזקות, מוציאים שיחות בטירוף 6 שעות משמרת, שם כאילו ממש פרחתי. זה כמו שמספרים? זה כמו שמספרים? כלומר, לוחצים עליכם שם מחירות, מחירות, מחירות בחברות ביטוח, באמת כמו שמספרים, או שזה... אז אני חושב שיצא קצת שם רע לחברות הביטוח. אני מהניסיון שלי ב-AIG, הייתי שם 2 ומשהו, בניסיון שלי זה לא כך, זה כן תעשו מחירות, ברור, כי אנחנו צריכים לייצר פה הכנסה לחברה, אבל זה באמת באווירה טובה, בדרייב, ברבק מטורף, בתחרויות, פרסים, ומעבר לזה, יש את התחרותיות בין כל הנציגים. 30 נציגים במוקד, כולם רוצים להיות מקום ראשון, כולם רוצים להיות הכי טובים, אז בתחרותיות באווירה זה כבר אתה רוצה להרביץ ולתת בראש. זה הגיע לרמה שאני הייתי עושה כפולות בטירוף, מ-9 בבוקר, 9 בערב, זה לא עניין אותי בכלל, הייתי מרביץ שיחות. אתה יודע, כשאתה אוהב משהו וזה בא לך מהלב, אז זה כיף לעשות את זה. ב-AIG הבנת שאתה כבר איש מחירות וזה הכיוון? חד משמעית, ב-AIG כבר הבנתי במה אני טוב, מה אני רוצה לעשות, ואהבתי גם את האנרגיה שיוצאת ממני, אתה יודע. במחירה יוצאת ממני אנרגיה, ואני מדבר עם אנשים, ואני שומע סיפורים, סיפורים קשים, סיפורים טובים. אנשים שתפים אותך בחיים שלהם, כי אתה יודע, מה שאני הבנתי עם הזמן, שאני במחירות, שמה, מ-2010 עד היום זה 14 שנים. עוד מעט 14 שנים. לא מעט. אז עם הזמן הזה, הבנתי שאנשים מחלים את חייהם בתקווה שמישהו בכלל יראה אותם. אין להם ממי לדבר, אין להם ממי לשוחח, ואתה כאיש מחירות, אתה הבן אדם שהם רואים בו, שהם צריכים לפחות לראות בו, שיהיה להם את הביטחון לראות בו הבן אדם, שיבוא ובאמת יקשיב ויראה אותם, את הבעיה שלהם, וכמובן, ייתן את השידור המתאים לפתרון שיש לך להציע, וככה בעצם אנחנו יכולים, מה שנקרא, מחירה. הבנתי. אז אחרי AIG בעצם עברת להאקר U, נכון? אחרי AIG עשיתי תואר במשפטים, הבנתי שזה לא אני, והמשכתי לעולם שאני אוהב, מחירות, משם הייתי יועץ לימודים זה נקרא,
האקר-יו, מי שלא מכיר, זו מכללה שבעצם מלמדת ועושה השמה לקורסים להייטק, תכנות, שיווק, עיצוב גרפי וכו'. הייתי יועץ לימודים, תוך שנה התקדמתי להיות מנהל המכירות של הצוות היועצים הפרונטליים. יש מוקד תיאום פגישות ויש את היועצים הפרונטליים, ששם הפגישות והסליקות מתבצעות, אוקיי, הכסף שם יוצא. והייתי שם מנהל צוות היועצים. חברה מדהימה, עולם מדהים, פעם ראשונה שאני יודע מה זה פרונטלי. כמה זמן היית שם? 3 שנים. 3 שנים, אוקיי. ומשם המשכת כבר לתפקיד בכיר יותר בחברה אחרת. נכון, חברת e-commerce בתחום הקוסמטיקה, זו בעצם חברה שהתחילה ממש מאפס מהדיגיטל. הבינו שיש הרבה מחירות, נטישות עגלה זה נקרא, הרבה מחירות שנופלות בין הכיסאות, וגייסו אותי, הקמנו את מערך המחירות מאפס לחלוטין, אם זה מוקד, אם זה מערכת CRM, אם זה כל שרשרת, אפילו הלוגיסטיקה ושירות הלקוחות, ביצענו והקמנו שם. ואתה יודע, מ-1,000, 2,000, 3,000 שקל בחודש מחירות בטלפון, שהייתה מישהי בערך שעושה את זה פעם באיזה חצי שעה ביום, מצליחה, אתה יודע, לייצר מחירה בחצי, הגענו תוך 10 חודשים ל-468,000 שקל מחזור מחירות. שוגע. כן, כיף ומדהים ומספק, ומשם הבנתי מה הכוח שלי, ואמרתי, שנייה, בוא נעצור, אני רוצה לעשות בשבילי. יצאתי ב-2020 לעצמאות, זה היה בחודש... על הקורונה נפלת. החודש של הסגר הראשון של הקורונה. כן. לא סתם הדבר הזה. ואתה יודע, משם העסק ככה היה קשה, ברור, אבל משם, אתה יודע, ברחנו וגדלנו, אוקיי. והיום אנחנו... בוא נדבר על עצמאות, כי זה נראה כמו מסלול שהרבה אנשי מחירות אוהבים לעשות. אגב, יש פה מנכ"לים שבחרו, בקבוצה הזו, שבחרו לעזוב את המנכ"לות בחברת הייטק ולהיות מנהלי אנשי מחירות כפרילנסרים או יועצים עסקיים וכדומה. אז בוא תספר לנו אז אתה היום מאמן מחירות, מה זה אומר בעצם מאמן מחירות? אל מי אתה פונה ביום יום? עם מי אתה עובד? אז הקהלים שלי, הקהל הרלוונטי הגדול ביותר זה בעלי עסקים שנותנים שירותים, כלומר יועצים, מאמנים, מטפלים, כל משהו נקרא קורסים, הכשרות, הליכי ליווי, כל משהו במוצרי ידע ומידע. זה התחומים שאני אוהב, זה השפה שאני מדבר אותה, אני אוהב לדבר אותה. ובנוסף אני גם עושה הכשרות לאנשי מחירות שרוצים למכור יותר, שהגיעו לאיזה רף מסוים ואומרים אוקיי, אני יכול יותר. זה בעלי עסקים, זה ארגונים, זה פרילנסרים? לרוב התחלתי לעבוד עם ארגונים, אבל הבנתי שאני לא יכול להשפיע כמו שאני רוצה להשפיע, כי אתה יודע, אתה בא לאיזו הדרכה, אחלה הדרכה עם אנרגיות מטורפות, כיף, אבל בסוף צריך את היישום כדי שדברים ישתנו. ואני הבנתי על עצמי שהערך הכי גדול שאני נותן בעצם לבעלי עסקים שהם one man show, גג עד 5 אנשי מחירות שיש לבן אדם בעסק, מוקד קטן, שאני יכול לבוא, ללוות לאורך זמן ולייצר שינוי מהותי בעסק, בשביל זה אני פה. מדהים. אז בוא תגיד לי עכשיו איך אתה משמר את הקהל, איך אתה בונה אותו, איך אתה מגדיל אותו, מה אתה עושה ביום יום? אגב, כמאמן מחירות, שאמור להיות לך איזשהו יתרון מסוים על בעלי עסקים רגילים, איך בעצם אתה מגדיל את נפח המחירות שלך כמאמן מחירות? אז שאלה מעולה, יש מספר מוצרים, אני לא מציע לכל אחד, אתה יודע, אנשים כזה באים אליי, טוב, אז תן לי איזה הצעה. כולם חושבים שזו הצעה גנרית לכולם, לא, זה לא הצעה גנרית, זה כל אחד מתאים משהו אחר. יש בן אדם שאני אעשה איתו שיחה, ואני אבין שהוא באמת צריך אותי מאפס, מרמת המיינד, מה זה מחירות, למה לא לפחד מזה, למה זה דבר טוב, למה השינוי שאנחנו מבצעים במחירות הוא דבר מדהים לעולם, עד הרמה שבו צריך לבנות לסגור את המחירה, ברמת תסריט המחירה, ברמת מערכת CRM, ממש כל התהליך. יש עסקים שאני אבוא ואני אגיד להם, שמעו חבר'ה, אני מבין מי אתם יודעים מחירות, אבל בואו שנייה נחדד את תסריט המחירה שלכם, כי התסריט הוא לא בנוי לפי מבנה נכון, שמעביר תהליך את הלקוח, אוקיי? אז בעצם יש סל מוצרים, ובגלל שאני יודע להתאים את המוצרים במדויק לכל עסק,
קודם כל זה מייצר אמון. בסוף הלקוח רוצה אמון וביטחון בך, אין מה לעשות. זה מייצר אמון, ולקוח שמבין שאני לא נותן הצעה אחת לכולם, אלא מבין בדיוק איפה, מה מונע ממנו לגדול, ואיך אנחנו פותרים את זה, ואני באמת נותן אני עושה שידוך בעצם, נכון, בין הפתרון לבעיה, הוא מבין שיש על מי לסמוך, וכשאנחנו רואים תוצאות, אנחנו רוצים לגדול יותר, אז אנחנו בונים תוכנית גדולה יותר. וכל פעם שמגיעים לתוצאות שאנחנו רוצים, בונים תוכנית גדולה יותר. אני נותן לבעלי עסקים, ללקוחות שלי להבין, שתמיד יש לאן לגדול. תמיד. ואף פעם לא נגמר. ולכן בעלי עסקים נשארים, כי הם מבינים, אוקיי, הגענו עכשיו לפה, בוא נכבוש את זה, ונכבוש את זה. אז אם כבשנו מיעיר 1, 2, 3, אנחנו יכולים לכבוש גם את 4, 5 ו-6, כל הזמן. נכון. אני מסכים איתך גם מניסיון אישי, אבל השאלה היא כזו, מה קורה שעם אותו תהליך שעברת עם הלקוח, סיימת איתו בהצלחה גדולה, האם אתה ממנף את זה דרך פרסום דיגיטלי, קמפיינים, או שאתה פונה באופן אורגני, או מקבל בשורות טובות מלקוחות כאלה ואחרים שהמליצו עליך, איך בעצם, מה הפעולות האקטיביות שאתה בעצם עושה? אז ברמה הטכנית, כן. עד המלחמה, עשיתי פרסום ממומן, הגיעה מלחמה 4 חודשים, 127 יום הייתי במילואים, השתחררתי לפני שבוע וחצי בערך. שמחים שחזרת בשלום. אז אתה יודע, עדיין ככה אני בעצם מתאקלם לאזרחות, חזרה לאזרחות, אני מרגיש כמו אחרי שאתה יודע, גוזרים את החוגר בבקו"ם, חזרתי אחורה. וכרגע זה אורגני, כרגע אני מה שנקרא מניע חזרה את המנועים, זה אורגני, יש כמה שינויים שבעקבות ככה זמן שהיה לי לחשוב על עצמי, מי אני, מה אני רוצה, איך אני רוצה לעזור לאנשים, אני גם עושה כמה שינויים, ואני פונה קצת יותר כרגע להכשרת אנשי מחירות. אני רוצה להגיע לעולם הזה, כי אפשר לעשות איתם דברים מדהימים, והרבה אנשים, ואני רואה את זה גם בקבוצה דרך אגב, עניתי לכמה אנשים. נכון. בדיוק, כרגע אנשים נמצאים באיזושהי אי ודאות, אחרי המלחמה יש אנשים שפוטרו, אנשים שבעצם קשה להם לחזור לעבודה חזרה, ואני הייתי שם. ואני רוצה לקחת את אותם אנשים ולעבוד להם, וואלה, גם אם אתה לא חזרת ב100%, אפשר להחזיר אותך למסלול מהר מאוד, ואני רוצה לקחת את האנשים האלה ולייצר איתם איזה צבא מאוד מאוד חזק של אנשי מחירות עוצמתיים ברמה מאוד גבוהה בישראל, שיכולים לדאוג לעצמם בלי קשר לנסיבות החיים, מלחמה, קורונה, you name it, אתה יודע מה יכול לקרות. וזו התובנה שנפלה לי, שאני רוצה לפתח עסק שיכול להצליח בלי שאני נמצא בו, ובלי קשר לנסיבות החיים שלנו. זה האידיאל. יש לך איזה סיפור שתרצה לשתף אותנו על איש מחירות או לקוח מסוים שבאמת הצלחת לגרום, להוביל אותו לאיזשהו שינוי, הצלחה מקצועית, כלכלית? נשמח לשמוע. חד משמעית. זה היה הלקוח הראשון שלי בקורונה, הראשון שלי בעסק בכלל שפתחתי אותו. פנה אליי בחור שיש לו מרכז הכשרה למאלפי כלבים. סליחה עוד פעם? מרכז הכשרה למאלפי כלבים. הוא מלמד אנשים שאוהבים כלבים, אוהבים אדרנלין, איך להיות מאלפי כלבים ולייצר מזה הכנסה. והוא פנה אליי ואמר לי, תשמע יאיר, אני צריך הכנסה, אני צריך כסף. עכשיו תשמע, הקורסים שלו, קורס של חצי שנה, קורס סילוב, זה עולה 17,000 שקל. ופנה אליי, זה היה ממש לקראת, בסגר הראשון של הקורונה, אתה זוכר את התקופה, למי שאני מדבר פה, אתה זוכרים בטח את התקופה של הבהלה לנייר טואלט, הבהלה לביצים, בסגר הראשון. והתחלנו לחשוב איך אנחנו מייצרים פה הכנסה, כי למכור 17,000 שקל להוציא מבן אדם שרץ לסופר כדי לקנות ביצים לבית, זה אין הלימה פה. נכון. ובאמת עשינו איזו חשיבה, ויצרנו תוכנית, מערכת מאוד מסוימת של מחירות, שבה נעביר את הלקוח תהליך מסוים, ונגרום לו להבין שעכשיו זה הזמן, אין זמן אחר. התחלנו באמצע חודש מרץ את הקמפיין ואת המחירות, ולקראת סוף אפריל או ממש תחילת מאי ייצרנו הכנסה, מחירות של 355,000 שקל בעסק שלו. משוגע.
בשבוע ומשהו, גם פרסמתי על זה פוסט ככה אז, בתקופת מי שרוצה יכול לראות בפייסבוק שלי. אתה מוזמן לשתף את זה גם בקבוצה, תרגיש חופשי. באהבה, באהבה. כמעט 400,000 שקל, וזה היה מדהים, כי כמה שהבנתי מה הכוח של המכירות בשנים האלה שעסקתי בזה, עדיין הייתי שכיר, ועדיין לא ידעתי איך אני אביא את עצמי לעצמאות. כן. מאמן מכירות. כן. כי נתקלתי בזה שקשה הרבה יותר למכור את עצמך, מאשר למכור בעצמך מוצר של מישהו אחר, כי אתה אחראיות, אתה החברה, אתה הכל. וכשראיתי את זה, בום, אתה יודע, איזה וואו מטורף היה לי בראש, כאילו משהו התפוצץ, איזה בלואו מיינד, ואמרתי, אוקיי, הבנתי. עכשיו נגיע בעוצמה הרבה יותר חזקה לעסקים, בביטחון יותר גדול, שאני יודע מה אני עושה, שאני יודע להוביל תהליכים ולייצר שינויים, ושם באמת התחילה שם התפוצצות ותהליכי ליווי וריטיינרים, ואתה יודע, גם שותפה, וזה אתה יודע, אולי פרק אחר, אבל זה פחות צלח, אבל דברים גדלו, וקורס דיגיטלי שהקלטתי, ממש, דברים התחילו ככה לגדול מהר מאוד. מה זה הקורס הדיגיטלי הזה? קורס דיגיטלי של מה זה מכירות, איך מוכרים, הכל, מאפס. רמת, איך מטמיעים מערכת CRM, איזו מערכת CRM אפילו לבחור לעסק, ממש ברמה הזאת. והיא זמינה לרכישה? היא קיימת? כרגע לא, אני עושה בה שיפוצים, שיניתי כמה דברים שרציתי לשנות, אבל כרגע לא, אבל אתה יודע, זה... עקב בצד אגודל. כן, כן. כן, צעד, אני אחרי מילואים, אנחנו ברבק, אבל אני רוצה שהרבק הזה יהיה ממוקד, כמו שצריך, להתפזר זה קצת קשוח. נכון. תראה, אז עכשיו סיפרנו מה קורה, הכל טוב ויפה כשהכל הולך והכל דופק. מה קורה כשלא הולך? ובטוח, ויש לכולנו ימים כאלה. איך אתה מקפיד להרים ידיים, לא להרים ידיים, סליחה, לא להתייאש, להרים את הראש. יש ימים כאלה, אני בטוח. חד משמעית. אז תראה, אז אחד הדברים במכירות, לדעתי הדבר החשוב ביותר במכירות, זה לא הטכניקות, זה לא הטיפול בהתנגדויות, איך להגיד, מה להגיד. זה הגישה. איך אנחנו בכלל ניגשים לדבר הזה שנקרא מכירות. כי אם אני ניגש בראש של, לפני שאני מרים את הטלפון, אני חושב כבר על איך הלקוח סולק או לא סולק, כלומר איך אני סולק אותו או לא, אנחנו לא נצליח לעולם. וזה מה שמביא לנו את ה-ups and downs במכירות. אם אני ניגש לליד ואני אומר, דרך אגב, יש איזה תסמונת שאנשים רק רואים את השם של הליד וחושבים אם הוא לקוח קל, קשה, אם אני אצליח למכור לו, והם כבר קובעים מראש מה הולך להיות בשיחה. וזה מה שמפיל הרבה אנשי מכירות, ודרך אגב, בגלל זה יש תחלופה מאוד גדולה של אנשי מכירות, כן, בארץ. כן. במקרים מכירות. צריך הרבה סבלנות, חד משמעית. בדיוק, כי הגישה היא צריכה להיות גישה אחרת, גישה שהלקוח קודם כל מגיע כי הוא יש לו בעיה, ולי יש את הפתרון. עכשיו אני מנסה להבין איך אני פותר לו את הבעיה שלו. זהו. once הבנתי ו-once אני בעצם שר את הדבר הזה שנקרא איך אני מעלה את רמת זה קוראים לזה כאב היום, אוקיי? איך אני מעלה את המודעות שלו לבעיה ושהוא צריך את הפתרון הזה כאן ועכשיו, הוא כבר יקנה. אני לא צריך לדאוג לקנייה. ה-4580 הזה שכולם מדברים עליו, זה טכני. אני מדבר על הדברים הלא טכניים, אני מדבר על איך אנחנו מביאים את הלקוח הזה, להציף את הבעיה ולחוות אותה, כאילו ממש חייב עכשיו וזה ממש כאילו משווה לזה. וברגע שאני מצליח להביא אותו לשם, דרך אגב, אני עושה את זה ברמת אבחון, בסדר? לא ברמת שאלות, אתה יודע, יש אנשים שכותבים תסריט מחירה, בום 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 בום, בנק שאלות, וכאילו אתה צריך טוב, אז כמה זמן זה כבר ככה? כן. טוב, אז זה לא עובד ככה, זה אף פעם לא עובד, הלקוח מרגיש שאתה מתחקר אותו. ואנחנו רוצים לשיר את הדבר הזה שנקרא מכירות. כן. ברגע שאתה שר ואתה לא מזייף, כולם ירצו אותך. אוקיי. פשוט. רוצה לתת לך עוד קצת מהבמה שלך, אם יש עוד משהו שתרצה להוסיף, איזה טיפ לאנשי מכירות בתחילת דרכם, טיפ לבעלי עסקים קטנים, איזה ערך מוסף של יאיר הלל שיכול לתת איזה משהו, אתה יודע, איזה הצלחה קטנה למחר בבוקר. אשמח לשמוע. אז קודם כל יש זמנים קשים לכולם. בואו,
לי יש זמנים קשים, לכולם יש זמנים קשים, למאמני המכירות הגדולים ביותר בעולם יש זמנים קשים, לכולם. קודם כל, אם יש תקופה, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, שאתם לא מצליחים למכור, קודם כל, תורידו את הלחץ, הכל בסדר, אנחנו בני אדם, זה סבבה, כלום לא קרה. הדבר החשוב ביותר זה להבין שאני טוב במה שאני עושה, שאני מביא ערך לבן אדם שעומד מולי. וזה שלא הצלחתי למכור עכשיו, זה בסדר. רק להוריד שנייה את הלחץ, כי הלחץ יגרום לי לאבד את העשתונות, ממש, לאבד את העשתונות, ולברוח מהדבר שנקרא מחירות. ולי מה שעוזר, מה שסידר לי את הקופסה, תאמין או לא, לא קשור למחירות. חדר כושר. זו המילה. תאמין או לא, שאני כל יום ב7:30 בבוקר מתייצב בחדר כושר. כל יום ב7:30 בבוקר. ראשון עד חמישי. וכשאני התחלתי להתאמן, הגעתי לשיחות מחירה שלי, במים דחר לחלוטין. ולמה? אני הבנתי על עצמי שאני יכול להתגבר על זמנים קשים, שאני מצליח לדחוף את עצמי חזק בחדר כושר, במשקולות שאני מרים, אני אומר, עוד אחד, למרות שאני לא מסוגל. אני אומר לעצמי, אני לא מסוגל, אבל העוד אחד הזה, זה מה שמחזק לנו פה את הגישה ואת המים, בשיחת המחירה, כשאני אומר לעצמי, כשקשה לי, בוא עוד שיחה, ובוא תן עוד שיחה, למרות הקושי. אז חבר'ה, מי שרוצה לסדר את הראש שלו, ואני מתחייב לכם שזה מסדר את הראש פלאים, חדר כושר, תעשו כושר, זה יעיף אתכם לגמרי, לגמרי. אוקיי. אני בטוח שיש כאלה שיקחו את זה לתשומת ליבם, יאיר. תשמע, עושה רושם של בחור באמת עם ראש על הכתפיים. מוטיבציה ורעב יש לך, זה בטוח. שאלת $1,000,000 עכשיו. יקר לי, מה? שאלת $1,000,000 עכשיו, יקר לי. מה עושים? יקר לי. תראה, השאלה הזאת, כולם מחכים למשפט הקסם. כולם כזה אומרים, אז יקר ביחס למה? די, חבר'ה, אנחנו לא בשנות ה-90 וזה כבר לא עובד. אנשים חכמים, אנשים באים והם יודעים כבר מה הקולגות שלך מציעים, ואם בלקוח אמר יקר לי, זה לאו דווקא שאומר שהוא לא יכול לשלם את זה. יכול להיות שהוא כן יכול לשלם את זה, אנחנו צריכים לשים את זה בראש סדר העדיפויות, את היכולת שלו לשלם למה שאני מציע. יכול להיות שבעצם הוא עשה סקר שוק, ויכול להיות בעצם שהוא לא נתת לו מספיק אפשרויות תשלום. 5 תשלומים ולא 10 תשלומים, זה נגיד מוצר מאוד יקר, 6, 7, 8 אלף שקל, אוקיי? 10 אלף שקל. ולכן כשלקוח אומר יקר לי, תמיד תשאלו את עצמכם, האם אני כאיש מחירות, כאדם שבאמת מנסה לפתור לבן אדם את הבעיה, הצלחתי להציף את הבעיה ללקוח. כי מה שקורה לי, ואתם תסתכלו על עצמכם, כולנו לקוחות בעולם הזה, וכולנו אומרים יקר לי. וכשאתם אומרים יקר לי למישהו אחר שמציע לכם משהו, תשאלו את עצמכם למה העליתם לו את ההתנגדות הזאת. ואז אתם תבינו שמשהו אצלכם לא פתור, הכאב לא הוצף מספיק חזק, כי ברגע שהוא מוצף חזק, גם אם יקר לי ואני סלקתי את עצמי על 20,000 שקל בקלות אצל בן אדם, בחור ישראלי, שעשה אצלי עבודה מדהימה ברמת הכאב, ואמרתי לו, תשמע, אתה שיחקת אותה, ואני הבנתי על עצמי שאם הכאב שלי לא מספיק חזק, ואני הבנתי את זה גם בשיחות המכירה שלי, ושם חידדתי את הדבר הזה, יצוף הוא לא רק יקר לי, כן? רוצה לחשוב על זה, רוצה להתייעץ, אני לא יכול להרשות את זה לעצמי, בלה בלה בלה, סיפורי 1000 לילה ולילה. ולכן, תמיד תציפו באופן חזק את הבעיה של הלקוח, ושכל השיחה תהיה סביב הבעיה הזאת, ואיך אתם פותרים לו אותה. מצוין. טוב, יש לנו רק שאלה אחת. בחור בשם איתי ביקש... הוא ביקש לא להזדהות, בגלל זה הוא לא כתב בתגובות. איתי הוא בעל עסק קטן, ואומר שהוא נפגע מאוד משני יועצים עסקיים, כלומר הוא ניסה בשני פרקי זמן שונים. אומר שהשוק הזה רווי בשרלטנים, תככנים, לפי מה שהוא אומר.
איך הוא יודע להגיע ליאיר הלל, איך הוא יודע להגיע לאנשים הנכונים, והוא מוסיף בצד כדי להשתמש בשירות של מאמן מכירות, איך זה גם מבחינת העלויות, ואיך הוא ידע לעמוד את זה נכון כדי לא לעקץ שוב לפי מה שהוא כותב. אז קודם כל זה עניין של עלות תועלת, פשוט מאוד. בוא נתחיל בשאלה הראשונה, איך אתה יודע לא לעקץ, בסדר? על ידי שרלטנים. לצערנו, נכון, יש המון אנשים שמדברים את מה שהם לא עושים. כלומר, הם מלמדים מה שהם לא מסוגלים לעשות בעצמם. מאמן מכירות שלא יודע למכור, לא יכול לאמן מישהו אחר למכור, זה הגיוני סך הכל. תזונאית שבעודף משקל לא יכולה להגיד לאנשים מה לאכול ואיך לאכול. סך הכל הגיוני. ולכן, תמיד תבקש דברים שאנשים עשו. לצורך העניין, אם תבוא אליי, תגיד לי, יאיר, שומע? תראה לי מה עשית בחיים שלך. נראה לך הכל. הכל. בחרתי במיליונים, עשרות אלפי שקלים לבד, במיליונים לבד, וכולי וכולי וכולי. נראה לך קודם כל שאת הידע אני חוויתי אותו בעצמו. כלומר, אם אתה רוצה להגיע לאנשהו, תוודא שהאדם שאתה פונה אליו הגיע כבר למקום שאתה רוצה להגיע אליו. ולמה זה קורה? כי אז הוא יכול לקחת אותך כל הדרך, אתה יודע מה הקשיים, מה הוא חווה, מה היו הכישלונות, ועוד להגיד לך, הנה, יש פה בור, יש שם בור, אל תדרוך, קח שמאלה, קח ימינה, ותעלה למעלה, כמו שצריך. אז קודם כל תבדוק שהאדם הזה הגיע למקום שאתה רוצה להגיע. אוקיי? ככה אנחנו נפטרים משרלטנים וחרטטנים. בסדר? זה אחד. השאלה השנייה, מה היא הייתה? רק תגיד לי, אני לא זוכר? איך יודעים לתמחר את זה? איך יודעים לתמחר את השירות של מאמן מכירות? אוקיי, אז זה עניין של עלות תועלת. יש כמה מודלים היום מבחינת אימון מכירות. אחד המודלים, קודם כל תבדוק שהבן אדם שאתה מדבר איתו באמת מבין מה אתה צריך. כלומר, אם תבוא למאמן מכירות, תגיד, שומע, אני לא מצליח למכור, בסדר? זה כולם באים אליי, ככה, זה. שומע, אני לא יודע, מה עושים? אני מתחיל לשאול את השאלות. אוקיי, בוא תגיד לי, מה התהליך אותו עובר הליד? האם יש קמפיין? איזה קמפיין? אין קמפיין לידים? דף נחיתה? בוא תראה לי דף הנחיתה. אני ממש מסתכל על כל התהליך, אני רואה איפה יש חורים בדף הנחיתה, אני רואה אם יש פה, בדרך כלל יש חורים הרבה. שלח לי שיחת מחירה, דרך אגב, התחלתי לייצר לקוחות ממש בשבוע וחצי האחרונים, כי פרסמתי בקבוצה מסוימת. חבר'ה, סיימתי מילואים, תנו לי שיחות שלכם שלא הצלחתם למכור, שיחות עם בשר, 40 דקות, אני מנתח לכם אותה. זה לא עלות. בחרו אליי כל כך הרבה אנשים שלא הצלחתי להקל את זה, ויש לי לקוחות משם כבר. מצוין, מצוין, זו הדרך. ממש, חד משמעי. אז קודם כל, תבדוק שהבן אדם שאתה מדבר איתו מבין למה אתה לא מצליח למכור. מבין ואכפת לו. לא רק שומע, העלות היא X. כן, זהו. הבנתי את זה. ממש לא. בדרך אגב, רואים את זה מאוד, בטח במחירות, כי ככה מצליחים למכור. כשבן אדם מגיע מהלב, אני מאמין במחירות שמניחים את הלב על השולחן, ככה. שמים אותו כמו שצריך על השולחן, ומדברים, ומחנכים. בזה אני מאמין. וכשאתה תרגיש את הבן אדם איתך, ואני אגיד תדר, כן? זו לא מילה שאני אוהב להגיד כי זה נשמע כזה רוחני, אבל כשאתה פוגש את אותו, ואתה אומר, וואלה, זה בן אדם שבאמת אכפת לו, ואני מרגיש שאכפת לו לעזור לי, זה הבן אדם שתלך איתו קדימה. שמח לשמוע. יאיר, תשמע, אני רוצה להגיד לך המון תודה על הזמן שלך והענות שלך. שיהיה לך המון בהצלחה. אתה מוזמן לשתף ולהגיב פה בקבוצה ולתת מהתובנות שלך. ואני מקווה שנשמע עליך עוד הרבה. אגב, הקורס הדיגיטלי שלך, ביום שיהיה מוכן, מבטיח לך שתוכל לפרסם אותו גם פה. יאללה, באהבה. אז קודם כל, גם אני מודה לך, ממש ככה זכיתי להיות הראשון, כן, לא יודע איזה זכות זאת בשבילי, אבל ממש זכיתי להיות בקבוצה שלך, באמת, לתת ממה שאני יכול. ערך מוסף קטן, ערך מוסף קטן. כן, ממש, מהקצת שיש לי, ותודה לכל מי שצופה ויצפה בנו, וכל שאלה שיש לכם, באהבה ובשמחה, אני בפרטי, מה שאתם צריכים, אני פה. אחלה. בהזדמנות זו נגיד, גם לא נשכח חטופים וחיילים שלנו, ישובו הביתה, בריאים ושלמים, שהדבר הזה ייגמר כמה שיותר מהר. יאיר, תודה רבה, המשך שבוע טוב. לילה טוב ידידי, ביי ביי. ביי ביי.